שלום, שמי אורית שוורץ פרנקו, מרצה במכללה האקדמית בית ברל. אני מורה ומכשירה מורים, ואני עדיין מאמינה בחינוך. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי לקורס אתגרי החינוך בעידן הפוסט-מודרני. אומרים שמשבר החינוך קשור לפוסט-מודרניזם. למה העידן הזה הביא איתו משבר בחינוך? ומהו בדיוק המשבר הזה? למה כל כך קשה היום למורים לבסס את הסמכות שלהם בכיתה? ולמה נראה שבלתי אפשרי להחליט אילו תכנים ללמד ולאילו ערכים אנחנו רוצים לחנך? אני מקווה לפגוש אתכם בקורס ויחד נברר מהי הדרך שלכם להתמודד עם אתגרי החינוך בעידן הפוסט-מודרני. בסופו של דבר, אני כאן כדי לבסס מחדש את הטעם. למה ללכת לבית ספר? למה ללמוד? למה ללמד?